Spagnoli, il Rouge Lam? Le Rouge Lumière, le Rouge Lumière. Ah, le Rouge Lumière. אה, איזה כיף, עכשיו ככה לפתוח ולצעוק ג'סווין וזו! הופה, עוד בעברית, כל הכבוד! היי, זה יופי, אה? Seulement ici? Non, oui, tu ne peux pas faire ça avec la pluie. Et si on est dans les mountains, dans les harims, on peut aller à la
אבל פה אנחנו יש לנו בריזה, כן. שבאה מהים, כן. והבריזה מכה פה ועולה למעלה. המצנח, הוא לא יודע לעלות. כי הוא יודע רק לטוס ככה. אבל יש בריזה, עולה למעלה, אז הוא צריך רוח. אם הרוח קצת יותר חזקה, אפשר לעלות יותר. הוא שוקל יותר, ואני יודע, 20 מטר פחות, זה לא כל כך טוב. אני מחכה עוד כמה דקות, הרוח מתחזקת. לפני נחיתה, מטר לפני הקרקע, להחזיק פה ולעמוד, בסדר? אוקיי. לעמוד ולמשוך קדימה. Don't let him sit down. אוקיי. ומתי שהרגליים נוגעות בקרקע, רצה קדימה, שני צעדים, קדימה, אל הים. בסדר?
למה שהוא רוצה. אנחנו עשינו 15, אם את רוצה לעשות לו עוד, אין לי בעיה, אני אעשה לו בשמחה רבה. זה רק כסף. בסדר גמור, למה לא? למה לא? בכיף, בשמחה. אסף! אה? נכון מאוד. הנה, אני כבר עומד, את עוד לא. אני אומר לך לעמוד, את עומדת. לעמוד, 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 לעמוד. בסדר, אבל שתקצת, זה יוכל לבד לעשות את זה. בסדר, מה, בשביל זה אתה פה. אתה מרימון. ובסוף, עוד ברקסים. עד הסוף, לא תזדקר לתוך הכל. תורידי משקפיים, רגע. תורידי משקפיים. תודה רבה. מה אתה אומר, 75 קילו אני אחזיק? כן, בטח. כמה שאתה? זה מרוויוז, זה פרפקט.